קיבלנו קופסה מישראל. וואו, פעם ראשונה אנחנו מקבלים משהו מישראל, מאתר בשם קוריו. הם שלחו לנו קופסה, פשוט לא יומן. ראינו את זה בדלת ופשוט נכנסנו לשוק מהגודל שלו. וכל הכבוד לקוריו, שלחו לנו קופסה כל הדרך ליפן מחברה ישראלית, אז כל הכבוד להם, עם כל הבעיות של תיבת הדואר, עם כל הבעיות של לשלוח וחבילות, קיבלנו קופסה מישראל. בדרך כלל אני לא מקבלת קופסות מישראל, כי תמיד אומרים לאן גרה רחוק, זה יפן וזה וזה. לא, קוריו תותחים, שלחו קופסה פשוט ענקית, וממש ריקשו אותנו. תראו, תראו מה זה. זה גדול. זה בגודל של הבית שלנו. רון מתרגש. אני מתרגשת. אפילו החתולות מתרגשות כשהקופסה הגיעה. הם פשוט לא הפסיקו להריח את הקופסה ולשחק איתה. הם עשו מרוץ מסביב לקופסה. Open it! רגע, רגע, לא רואים אותי. הבנתי איך זה עובד. סידה? טוב. זה מחזיק את השקית. זה התפקיד שלו. הנה השקית של קוליו. את לא עושה את זה נכון, את חייבת להשתמש עם מה ששלחו. אוקיי. הנה. בוא נשים את זה על הרצפה. קיבלנו קרית! וואי, מתי הולכת לאהוב את הקרית הזאת. אז באינסטגרם שמתי פעם סרטון קצר שמתי יושבת על קרית עגולה כזאת, והיא פשוט מתחרפנת עליה. וואו. מגיש יפה, מגיש טוב. אז קיבלנו קרית בצורת סופגניה מגניבה בטעם שוקולד, ורואים את צוצו שמה. אצי, מה את חושבת על הקרית? נכון חמודה? נכון מדליק? Yeah. אז האיכות ממש נראית טובה של הקרית, היא ממש נעימה ופלאפי, וזה נראה מה זה נוח. קיבלתי קרית. אז זה הקרית שלי, איך אני נראית? עטוליה, תיקחו לך את זה. Yeah. מה הייתי יכולה על הקריות האלה? הבא! שקית של סמייליס. מה זה? קיבלנו מדבקות! אז זה הולך לקיר המדבקות שלי, יש לי קיר מדבקות פשוט מפוצץ במדבקות, אז זה מצוין לאוסף. יש לי פה ברווז, קופיקו וחתלתול. כן, זה חתלתול עם זנב כזה, ממש חמוד. יש לי פה חתלתול. נכון, עם זנב כזה. ושקית של סמיילים. קיבלנו קקטוס קאטס. מה זה? זה חתולים בצורת קקטוס. בוא נפתח את זה. אני לא מבין מה זה אומר. שזה חתלתול קטן וחמוד בצורת קקטוס מחברת דוקי דוקי, אם אני טועה. הנה הקופסה של חתלתול קקטוס. רון כבר פותח את הבא, רציתי לעשות את זה בסרטון אחר. אבל לא נורא, בוא נפתח את הגדול. תקנתי את זה! לא נורא, רונה, תמשיך לפתח. לא, אני תיקנתי. לא, תפתח, תפתח. אני תיקנתי. אז קיבלתי חתלתול לבן עם מלא קקטוסים וקוצים. איזה חמוד. קוצים. יש לו קוצים חמודים כאלה. זה עדין. זה קוצי סיליקון כאלה. תביא. איזה חמוד. מוזר. נראה כזה יפני. מוזר. חמוד, אני אוהבת. יש לי עוד חתלתול. יש לי גם בובת פושין קטנה כזאת, עכשיו יש לי עוד. אז זה כאילו בובות אספנים כאלה, חמודות. אז עכשיו יש לי עוד לשולחן, זה ממש מתוקי. אין, זה כזה קוואי. נכון? אני פותח את הבא! הבא. זה ענק. זה ענקי, מה זה? זה ענקי, יש פה שלוש קופסאות. וואו, אני כזה אני ממש מתרגשת. קיבלתי טרולים! טרולים חוזרים לאופנה, נראה לי שיש איזה סרט שיוצא. אז כנראה טרולים חוזרים באופנה. אני בתור ילדה ממש אהבתי טרולים. אז כשעליתי לארץ, והיום הולדת הראשון שלי בארץ, קיבלתי בובת טרול, שפשוט אני התחרפנתי כשקיבלתי אותה, כי עליתי רק לארץ, לא היה לי שום צעצועים, שום בובות, שום דבר, ופשוט כשקיבלתי את זה, וזה היה בובה קצת גדולה כזאת, ואני כזאת התרגשתי, ואני ועכשיו קיבלתי את זה, איזה התרגשות! אני אוהב טרולים. כל פעם שאני אוהב טרולים אני מתרגשת, אז זה עושה לי פלשבק לשנות ה-90. בוא נפתח לך. הנה הטרולים. אז כל מה שצריך לעשות הוא ללחוץ על הכפתור הפעלה פה ביד שלו, ולוחץ על הפופיק. וכשאתה מדבר, הם זזים. וואו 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 וואו. בוא נראה איצור שתגיב. איצי, מה את חושבת על זה? את אוהבת הטרול החמוד הזה? כן? יא, שי לאהבת. את אוהבת את זה, כן? כן? תגיד, תראו, זז.
הוא זז. מה עם הזה? זה שני צבעים. מה את חושבת על הטרול טרול? מה את חושבת על הטרול טרול? את אוהבת אותו? כן? רק שהיא לא תאכל את השיער. לא, נראה לי היא משחקת. מה זה חמודה כשהיא מרימה את זה מהפה? אוקיי. אז מגניב, אז זה עובד גם עם מוזיקה, אבל רק אם תשים את זה מקרוב, וגם כשאתם מדברים מקרוב. אני קיבלתי סושי! זה סושי! סושי של מה? מגורו, נראה לי. או, אוקיי, הבנתי. הנה, הנה, כתוב פה בקוריאנית. קוריאנית? כן. כתוב פה בקוריאנית. אני לא מבין. אז הם מדביקים את זה לחלון. מגניב. ואפשר על חלון של אוטו, או פשוט בחדר, וזה נראה פשוט חמוד כזה. בוא נראה אם יש... יש פה קצת שעריות של הקופסה. כוח למצח שלי. אף. הוא נשאר, הוא נשאר לרגע. כל כבוד. Yeah, יש לי כוחות. לא, זה מגניב. Yeah, אהבתי, איזה חמוד. קיבלנו עוד משהו גדול. תראה מה קיבלנו. סקית, סקרואה! קיבלנו ענן. זה ענן? נראה לי, אני לא בטוחה מה זה, אבל יש לו פרצוף חמוד, אני מתה על הפרצוף, נימל. חשבתי שזה חתול. לא, זה לא חתול, זה ענן ענק. תביא את זה רגע. זה קרית, קיבלתי עוד קרית חמודה. או, או, זה דווקא... זה טוב, מתי שאני משחק. יאה. היד השמאלי, גריט. אז אוקיי, תודה רבה לקוריה ששלחו לנו את הקופסה הענקית הזאת, קופסה מדליקה, מלאה בדברים, ממש אהבתי את כולם. הקרית ממש חמודה, יהיה לך שימושי למשחקים. כי ככה הוא יכול לשים את היד. ואם אתם רוצים כל מיני מוצרים מדליקים, אני אשים קישור לאתר שלהם. באמת תודה שהם שלחו לנו קופסה ענקית כל הדרך ליפן. אנחנו ממש התרגשנו. זו הקופסה הראשונה שלנו מישראל. כן. שלא נשלח מאמא שלך. כן, נכון? כל הכבוד להם. אוקיי, חבר'ה, תודה, תודה שצפיתם. אני מקווה שנהנתם. אם נהנתם, תנו בלייק. אם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, הירשמו לערוץ. אולי מישהו ישלח לי עוד משהו מישראל. וזהו. צ'נה! היום נעשה פתיחת קופסה מאמזון יפן. ויש המון דברים, כמעט הרוב הדברים באמזון יפן, היא לא נשלח לארץ. אבל יש אתר בשם סמוראי בייר.